ועכשיו נפנה לחבר הכנסת אמיר אוחנה, נמצא באולפן בתל אביב. שלום אדוני. שלום אורי. אוקיי, אז אתה גם מרגיש את תחילתו של עידן חדש, אפילו באום בהשפעה של טראמפ? כן, אני חושב שאפילו לפני בחירתו של הנשיא הנבחר טראמפ, בנאום שלו באום, ראש הממשלה דיבר על השינוי שהולך להתחולל בעולם, ואנחנו רואים את זה כעת. הדבר הנפלא במה שקרה הערב הוא כמובן שיתוף הפעולה בין ישראל לבין מצרים, שהיה בכלל לא מובן מאליו עד העת האחרונה, אבל אנחנו מזהים שילוב של אינטרסים שהביא גם את המצרים להבין שמוטב להם למשוך את ההחלטה הזו מאשר להתעקש עליה, ואני מניח ומקווה שהם גם לא יחזירו אותה לשולחן בזמן הקרוב. כן, למרות שאמר השגריר עכשיו שזה יכול לקרות בכל רגע, כמו שזה לקרות. מגיע, זה גם יכול לבוא מן הצד השני, והם כן בסופו של דבר יגישו את ההחלטה הנכון. היכולת הטכנית קיימת, אבל כן. אני חושב שהמניעים שלהם למשוך את ההחלטה לא ישתנו בזמן הקרוב, ולכן אני לא חושב שיש סבירות גבוהה שזה יחזור. אנחנו כמובן חייבים לשמור על הערנות, כמו שאמר שגרינו באום, ההתראה היא לפעמים מספר שעות, אז אנחנו חייבים להיות עם אצבע על הדופק ולוודא שלא תעבור החלטה נגד ישראל במועצת הביטחון של האום. כמה, לטעמך, אולי אתה יודע, כמה כן יש כיום קשר עם טראמפ בסיטואציות מהסוג הזה, וכמה הוא כן משפיע בסופו של דבר, או שהוא נמנע לחלוטין, כי הוא עדיין לא הושבע כמובן? קודם כל, אני חושב שהוא התבטא באופן פומבי, שארצו חייבת להטיל וטו נגד... כן, הוא צייץ. הוא צייץ כרגלו, מה שנקרא. זה ביטוי פומבי. לגמרי. שמי ששומע את הביטויים האלה, זה גם נשיא מצרים, וגם גורמי הממשל המצריים, וגם הם תלויים במידה רבה באמריקה, ובסיוע שלהם. וגם הם מבינים שזו לא העת ללכת על החלטות כאלה נגד ישראל. בלי קשר, אני מוסיף את מה שאמרתי קודם, את שילוב האינטרסים בין ישראל לבין מצרים, שהולך ומתעדק. כן, העידן של דיפלומטיית הציוצים יצא לדרך, ויצא צריך לומר די מזמן. בוא נגיד מילה על עמונה. אתה גם מרגיש שבגץ לוקח לתפקיד המדינה בסוג של מסע ומתן עם תושבי עמונה? מאוד לא אהבתי לראות את ההתעקשות של בגץ. צריך להבין, אין לכך שום נפקות משפטית. הרי אם אנשים ירצו להתנגד בכוח ובאלימות, שזו עבירה בפני עצמה, אז מה יגידם? אבל התחייבתם? אין לזה נפקות. ההתעקשות הזאת לקבל מכל אחד ואחד מה, בשביל להשפיל, בשביל שירדו על הברכיים ויחרו ברך בפני בית המשפט העליון, מקבלים את מרותו של בית המשפט העליון. הרי כולנו סובבים סביב העניין הזה, מכיוון שאנחנו מקבלים את מרותו של בית המשפט העליון. אז אני חושב שהדרישה הזו לחתימה אחד אחד וכולי הייתה מוגזמת. גם המכתב הראשוני שאני קראתי אותו הניח את דעתי, שאנשים מתכוונים ברצינות ללכת לקראת המתווה. ובכל אופן אני רואה שעכשיו כשכולם חתמו, אני מניח שבית המשפט העליון יקבל את הבקשה ויתן אורכה לפינוי עמונה. טוב, נחכה ונראה. בוא נדבר רגע על חבר הכנסת באסל רטס. עדיין חבר הכנסת לצערנו. אוקיי. למרות שהוא קיבל את ההחלטה, את החלטת החסינות, החליט בפני, שהוא בעצמו לוקח את ההחלטה ומבטר על החסינות, כבר התחיל החקירה שלו, אני יודע, לכל השעה הזאת. הוא מנע מעצמו השפלה, ביזיון ופרסה, מכיוון שאפילו חברי מפלגתו שלו לא היו מכונים לבוא ולהגן עליו. אז ברור היה לו שהחסינות תוסר, והוא בסך הכל עשה את זה בעצמו. עכשיו המשטרה יכולה לנהוג בו כאחד האדם, פירושו של דבר, כל אחד אחר שהיה חשוד בעבירות הללו היה נעצר, ואני מקווה מאוד שהמשטרה אכן תעצור אותו, תטפל בו כפי שראוי לטפל בו, כמו כל מחבל. כי אנחנו יודעים שהוא נחקר עכשיו בשעות האלה, אנחנו לא יודעים אם הוא נעצר או לא, אבל אנחנו יודעים שהוא נחקר. ואני רוצה להגיד לשאול אותך על החסינות באופן עקרוני. אתה יודע, זה אחד הכלים היותר חשובים שיש לחבר כנסת, אני לא צריך להגיד את זה לך. אתה לא דואג שזה יהפוך לסוג של משהו קל מאוד, כן, להתיר את החסינות הזאת? א', זה צעד מאוד נדיר, גם מה שעשינו היום היה... זהו, זה כל העניין שישאר נדיר, זאת אומרת, זה דבר שצריך לשמר אותו. אני חושב שגם המעשים שמיוחסים לחבר כנסת רטס היו מאוד נדירים, קיצוניים, וכאלה שאם הם לא מצדיקים את הסרת החסינות, אני לא יודע מה מצדיק הסרת החסינות. לא הייתה הסרת חסינות מוצדקת יותר מזו שהיום בוצעה. באסל רטס הוכיח שאיננו בוגד, אלא הוא ממש האויב, ובכך שהעביר את המכשירים הסלולריים האלה למחבלים, הוא מסכן את שלומם של כל אחד ואחד מאזרחי ישראל. האנשים האלה מאכוונים פיגועים, מעודדים פיגועים, ואנחנו צריכים בראש ובראשונה...
לשמור על ביטחון אזרחינו. האיש הזה יכול גם להיות מחוץ לכנסת, אבל זה תלוי בשני אנשים. זה תלוי ביאיר לפיד, וזה תלוי בבוז'י הרצוג. כן. אנחנו עשינו את שלנו, העברנו את החוק להדחת חברי כנסת, 60 ח"כים מהקואליציה חתמו על ההתנעה של התהליך הזה, חסרים 10 ח"כים מהאופוזיציה. אתה לא מרגיש ש... כל אלה שמתנערים ממעשיו של רטס ומזועזעים וכולי, יועילו ויחתמו על התהליך שיאפשר את הרחקתו מהכנסת, מכיוון שאנחנו יכולים לראות את באסל רטס מסיים את כהונתו בכנסת ה-20 גם בעוד 2.5-3. כן, אבל אתה יודע... ההליך המשפטי הוא ארוך, יש הוכחות וטיעונים לעונש וכולי, ואחר כך יש ערעור, רק אחרי שפסק הדין הופך חלוט, כלומר לא ניתן לערער עליו, אפשר להשעות אותו, להדיח אותו מהכנסת. אבל הנה, אתה רואה בעצמך, דיברנו על המדרון התלול שעלול לבצר בעניין של החסינות, אתה אומר חסינות מהסוג הזה זה הסרת חסינות, זה משהו מאוד מאוד נדיר, והנה אתה הולך להסדרה אחרת, הסדרת החוק להדחת חברי כנסת, נכון. שלדעתי צריך לקחת גם את הסכנה הגדולה שתמונה בחוק הזה, הדחה של חבר כנסת, צריכה להיות דבר נדיר לא פחות בהסרת החסינות. נכון מאוד, כשחוקקנו את החוק הזה ראינו לנגד עינינו את החשש שאתה מדבר עליו, ולכן הדרישה היא שבסופו של דבר מי שיאשר את ההדחה הזו, את ההדחה הזו, אלה 90 ח"כים. תחשוב אורי, כמה מקרים אתה מכיר בציבוריות הישראלית שמצליחים להגיע לקונצנזוס, להסכמה של 90 ח"כים. עד כדי כך המקרה הזה הוא קיצוני שאנחנו רוצים כן להניע את התהליך. אני מניח שכשזה יובא בפני המליאה, לו כמובן אי אפשר להביא את זה בפני המליאה, מכיוון שכאמור אנחנו עדיין רואים גם את יאיר לפיד וגם את בוז'י הרצוג נמנעים מלחתום על ההדחה שלו, אז אנחנו נצליח להרחיק אותו מהכנסת. אחרת, תתנהל פה חקירה. יוגש כתב אישום. יתנהלו הוכחות בבית משפט. אחרי זה טיעונים לעונש, אחרי זה ערעור. הכנסת ה-19 תמלא את ימיה בנובמבר 2019. כן. ועד אז, באסל רטס ימשיך להיות חבר כנסת, ימשיך להצביע וימשיך לקבל מסכורת. כן, זה כבר אמרת, אבל מה לעשות, זה הליך המשפטי. לסיום, בוא נשמע את הדברים שאומר באסל רטס עצמו בעקבות הסרת החסינות. הנה. הדי חסנתכם רודת אליכם. قراري بقبول نزع الحصانة ينبع من قناعة الكاملة بأنه ليس لدي ما أخفيه وبأنني على استعداد للإجابة على أي سؤال يوجه لي بالتحقيق أعود وأؤكد هنا ما قلته سابقا بأنني لم أرتكب أي مخالفة بشأن ما يسمى أمن الدولة وأمن المواطنين. טוב, אנחנו כמובן... המחבל הזה כבר מדבר בערבית, הוא כבר לא מדבר לישראלים. הוא אפילו במכתבים הרשמיים שלו לא מוסיף את סמל המדינה. הוא לא חבר כנסת. גם בנסיעה, אם אתם זוכרים, של הקנגרו וחיות הכיס, הוא אמר בתנאי שאני לא חבר כנסת, אני לא מגיע כחבר כנסת, אני לא מייצג את כנסת ישראל. אז כמי אתה מוזמן? כאדם פרטי? את מי אתה מעניין בכלל? אני בכל מקרה הייתי נותן... אנחנו נדאג שהוא יהיה מחוץ לכנסת. בסדר, בכל מקרה הייתי נותן את חזקת החפות לפני שאנחנו אומרים את כל מה שאנחנו אומרים. יש ראיות כל כך חזקות שאגב ראינו אותם, ראינו אותו מעביר את הטלפונים הסלולריים לאותו מחבל, שחזקת החפות הולכת ומתקרסמת כשהראיות הן כל כך חזקות. אבל עדיין חיה ונושמת. אני מאוד מודה לך אדוני על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה.